ברוכים על Nature Point, תוכנית הפודקאסט שניכם רוח מתחת הכנפיים. היום אני רוצה לארח יוצר מאוד מיוחד, מוביל בארץ בתחום הצילום. הרי הוא אופק, מצילום חדש. אופק, מה שלומך? היי, בסדר גמור, כיף להיות כאן. אז תגיד לי, מישהו שיוצר תוכן על צילום בעברית? פרופר, בעברית, על בסיס קבוע. רוב הערוצים בעברית, לפחות מה שאני זוכר, זה תמיד הערוצים של או ערוצי בדיחה, שזה פשוט אנשים לקחו קליפים מוזיקליים ושמו כל מיני שטויות בהם, או מערכונים שכן היו מצחיקים באיזושהי רמה, בדרך כלל את ההפקה הגדולה מאחורי זה, וזה היה דרכי תוכן גנוב. תראה, היה תוכן בעברית, זה לא שלא היה. היה תוכן בכל מיני תחומים, וגם בבידור וגם בטכנולוגיה, וגיימינג אפילו קצת התחיל להיות ודברים כאלה. אבל בצילום, בביקורת צילום, בלימוד צילום, שזה התחומים שעניינו אותי, לא היה. היה אולי ערוצים שהיו מלמדים פוטושופ. אנשים פרטיים שכחלק מהתוכנית העסקית שלהם היו מעלים פה ושם איזה סרטון, אבל לא באופן קבוע, ובדרך כלל לא באמת במטרה לתת מעצמם, אלא יותר במין מטרה כזו לשווק את עצמם. אז כאילו הנוף היה די שממה. כן, אני זוכר, היו ערוצים של אנשים, אבל בדרך כלל זה ערוץ של תראו אותי, מי אני וזהו. לא היו ערוצים שבאו לתת וללמד. 4 שנים אחורה. אופק, מה קרה באותו יום גורלי שאחת? וואלה, אני הולך לפתוח ערוץ, ואני הולך ללמד את האידיוטים בארץ איך מצלמים. זה לא ממש היה ככה. אחד, צילום חדש, הוא התחיל בטוטוריאלים של פוטושופ. מתקשר גם קצת לדרך שלי שהגעתי לצילום, כי אני גם כן לא התחלתי בתור צלם, אלא התחלתי בתור, נקרא לזה גרפיקאי או פוטושופיסט. אני למדתי פוטושופ קודם, וזה ככה התחיל להדליק אותי להתעניין בצילום. בתקופה שהתחלתי את הערוץ, אני גם עבדתי בסטודיו שהיה מפיק עבודות, היינו מפיקים הדפסים לתערוכות, אלבומי חתונה, נותן שירותי הדפס לצלמים, וזה ממש הדהים אותי באיזשהו מקום כמה אנשים בארץ לא יודעים לעבוד עם פוטושופ למשל. לא מכירים את התחום, לא יודעים, לא מבינים אותו באמת, או ברמה מאוד מאוד שטחית, כאשר לתפיסתי זה חלק מאוד מרכזי בעבודה של צלם. והתחלתי לחשוב שאולי חלק מזה זה זה ש... אם אני בעצמי, נגיד, למדתי למשל את רוב הפוטושופ שלי, למדתי באיזשהו קורס אונליין כזה שקניתי, ואחר כך המשכתי ללמוד ולהתפתח וללמוד מכל מיני מקומות, בעיקר יוטיוב, שהם באנגלית כולם. ואמרתי, אוקיי, בעצם, אם לא הייתי מבין אנגלית ברמה טובה, אז לא היה לי מאיפה ללמוד את הדברים האלה. בטוח לא היה לי קורס אונליין. היום כבר יש הצעות כאלה, אבל אז לפני, לא יודע מה, יותר מעשור, כשאני למדתי, לא היה. אני לא יודע אנגלית, לא היית יכול ללמוד. לא הייתי יכול ללמוד את זה, וכאילו, אז מה מישהו היום, שגם אם הוא לא צריך להיות פוטושופיסט עכשיו ברמה של, לא יודע מה, אוקיי, של פוטושופיסט מקצוען, אבל צלם שצריך לעשות פוטושופ לתמונות שלו, ולא יודע איך לעשות את זה, אין לו איפה ללמוד את זה, בעצמו. יצטרך ללכת למישהו שילמד אותו, באיזה קורס, באיזה בית ספר, אוקיי? וזה היה נראה לי לא הוגן באיזשהו מקום. אני חושב שמגיע לקהל ישראלי לצרוך תוכן בשפה שלו, שהוא מחפש את זה, שהוא רוצה את זה. זאת אומרת, גם אנשים שהם כן מבינים אנגלית ברמה טובה, הם מעדיפים לצרוך המון פעמים תוכן בשפה שלהם. זה עובר להם יותר חלק, ולא היה. אז זה בא מאיזשהו מקום של להגיד, בוא נמלא את החלל הזה, בוא נשים לפחות את הדברים החשובים. הדברים הראשונים שהתחלתי ללמד זה דברים נורא בסיסיים. איך לחדד תמונה, דברים כאלה היו, אני לא זוכר. הקלטתי לדעתי משהו כמו 4-5 סרטונים ראשונים בפוטושופ, והעליתי אותם והתחלתי לשחרר אותם לאט לאט, ואמרתי כזה בוא נראה מה יהיה ואם נמשיך עם זה. וככה זה התחיל. אני חושב שרק אחרי משהו כמו שנה שהערוץ היה פרופר רק פוטושופ, התחלתי גם לעשות מדריכים על צילום. איך הערוץ שלך נקרא בשמו הראשון? הוא התחיל עם צילום חדש. איזשהו שם שנתתי לתפיסה שלי, או לפחות שהייתה לי בזמנו, של איך, של מה מעניין אותי בתור צלם לעשות. אוקיי? או לראות בצילום. מה אני אוהב לראות בצילום, ומה, איך אני יכול לאפיין את העבודות שמעניינות אותי, או עבודות מהסוג שאני רוצה ליצור. וכאילו זה כל מין רשימה כזו של מאפיינים, אני לא אלאה את זה, אבל לקחתי את כל זה ביחד ואמרתי, לזה אני קורא צילום חדש, זה מה שמעניין אותי ללמוד וללמד ולעשות,
וזה נהיה השם שנתתי לערוץ בהתחלה, והוא נשאר. גם אם היום התפיסות שלי קצת השתנו, השם נשאר. כן, השם... עכשיו, זה שם קליט, צילום חדש, כאילו, זהו. זה די מסכם על מה הערוץ שלך. הוא נוגע, כן, הוא נוגע יפה מאוד גם לתחומי עיסוק של הערוץ, שזה צילום עריכה, אוקיי, צילום מחשבי אפשר לומר, וגם אפשר להסתכל על זה מהזווית של חדשים, חדש בצילום, אם מישהו חדש והוא מחפש ללמוד, אז כל העיסוק של הערוץ הוא ללמד צילום. אז הוא יושב טוב, כן. מה היה הרגע שבו אמרת, וואלה, אני רוצה לפתוח ערוץ וללמד את ה... את מי שרוצה ואין לו. מה באמת מביא לך את הקיק הזה, את הדחיפה? כי בדוח שזה המחשבה הייתה, אבל משהו דחף אותך לבצע את המשימה הראשונה, לקחת את זה לידיים שלך. אתה זוכר את היום הזה? אני לא זוכר איזשהו רגע מסוים, אני כן זוכר את זה כמין מחשבה כזו שהתבשלה. כאילו מין תאריך כזה שבהתחלה שמתי לב שאין, כמו שאמרתי, שפשוט אין תוכן בעברית בתחום. יותר אחורה, הבנתי שהרבה אנשים אין להם את הרמה הזאת ושאין להם איפה ללמוד כי אין תוכן וזה התחיל ככה להתבשל, מין כזה אם הייתי רוצה הייתי יכול לעשות דבר כזה ואז זה התחיל להיות כזה, למה לא בעצם לעשות ואז הקלטתי כמה סרטונים ראשונים והראיתי את זה לכמה אנשים בסביבה הקרובה שלי קיבלתי פידבקים וככה מה דעתם ואני יכול לזכור בן אדם אחד לפחות שכאילו, שממש אף על זה, שהוא אמר לי כאילו, בונה, כאילו, עלית פה על משהו שאם אם תשקיע בו, אז הוא יכול מאוד לצמוח וגם לעזור לך ברמה האישית בהמשך, כאילו, לקדם אותך ולהשיג כל מיני מטרות. אז כאילו, לך על זה, או לפחות תן לזה צ'אנס. אז כן, כאילו, לא עשיתי... יותר מדי הכנה עם עצמי, לא הלכתי לחפש, לא יודע מה, מדריכים, מה זה אומר להיות יוטיובר או משהו, ולא בניתי על, לא יודע מה, להפוך את זה לעיסוק או למקור הכנסה או משהו כזה, זה נטו היה כאילו לשחרר את ה... לתת את הידע. אז אתה לא חשבת על זה, אוקיי, אני הולך להתחיל להיות יוטיובר בשביל להרוויח מלא כסף, או אני הולך להתחיל להיות יוטיובר בשביל זה. אני אומר כזה, וואלה, אני אוהב משהו, ואני יודע שאני לא היחיד, ופשוט... בוא אני אקליט את מה שאני עושה לפורמט קצר, קולע ופשוט. ופשוט... הלוואי שזה היה קצר, הסרטונים הראשונים שלי הם כולם היו סרטונים של 20 דקות. נורא קצר. צריך ללמוד לקצר. כן, זו צרה שכולנו שעורכים תוכן, אבל... באת מההתחלה, אני בא עכשיו לתת ידע, מה אתה זוכר בהתחלה? כשהתחלת עם ה... נגיד, מה יש איזה בחור שממש אמר, וואי, זה אברקל. בחור בשם אייל ואת שם המשפחה שלו אני לא זוכר כרגע לצערי. היה עובד ביחד עם הסטודיו, עבדנו ביחד על איזשהו פרויקט באותה תקופה, הוא היה כאילו חיצוני לסטודיו ואני עבדתי מולו שמה. בנוסף כאילו למה שאנחנו עשינו בעבודה, הוא היה, הוא מלמד פוטושופ ואילוסטרייטור ותוכנות אדובי, והוא גם הקים פורטל למידה אונליין בעברית לדברים האלה. אבל זה גם כן, זה היה מקום כזה שגם בהתחלה הייתי מעלה את המדריכים גם לשם. זה היה מין אתר ישראלי כזה שהיה אפשר להעלות אליו מדריכים ומשאבים למעצבים גרפיים ודברים כאלה. וזה היה לפני יוטיוב? לא, זה היה בו זמנית. כאילו הייתי מעלה את הסרטונים ליוטיוב ומשתף אותם לשם כזה. איך היית עושה אותם? היית פשוט מקליט את המסך במחשב שלך? זה היה הקלטת מסך עם מיקרופון של המחשב. בלי צילום, כן, הכי ברבונד שיש. תוכנה להקלטת מסך ואני חושב שבסרטונים הראשונים אפילו כמעט לא הייתי עורך אותם. הם כאילו היו one take, מתמשך כזה. כאילו ממש התחלתי ממש גרוע, כאילו אתה יכול, עדיין יש את הסרטונים האלה בערוץ עם גוגלים הרבה אחורה, אפשר לחזור ולראות אותם. כאילו המידע שם הוא טוב והוא עדיין רלוונטי, אבל איך שהסרטון מועבר הוא לא כל כך טוב. אבל הסרטון מועבר. מהראשונים. בנושא הזה בעברית, אז הם צברו עם הזמן המון צפיות. כי היית מה שנקרא המוביל דרך בת התקופה. כי אם היית מחפש, לא יודע מה, איך לחדד תמונה בפוטושופ, אז אם היית כותב את זה בעברית, זה היה הדבר היחיד שהיה עולה לך. כן, ואז... לא היה משהו אחר. ליד איך לחדד מסור, איך לחדד עיפרון, דברים כאלה שמשהו מסור. איך לחדד עיפרון זה סרטון שהייתי רואה. כן, How to Basic הישראלי, רעיון, אולי תעשו מישהו שרוצה ככה את הכפפה. היי, גדול. יש פה הרבה דבורים,
זה דבורה, כן, אנחנו, אתה לא רואה בפריים, אבל מאחורינו יש את הגינה שלי והיא פורחת, ובאות לנו דבורים חמודות כאלה. הן לא עושות כלום, אבל הן באות פה לפרחים. כן, אתה מדבר עם פור עירוני, לא מושביסט. תראה, יצא לי עכשיו כמובן ללמד בזום לאורך השנה הזו, וזה לא לגמרי אותו דבר כמו להקליט מדריך. זאת אומרת, זה אחרת כשבאמת יש מולך אנשים בזמן שאתה מלמד, לעומת כשאתה מקליט את זה לכל, במי שרוצה רואה את זה מתי שהוא רוצה ועושה וחוזר על זה בזמנו או משהו כזה. לא היה דבר כזה זום אז בכלל, אבל זה כן היה, יוטיוב זה היה מקום שאנשים היו הולכים אליו כדי ללמוד לעשות דברים. והרבה מהדברים שהיה בערוץ בהתחלה זה היה כדי לענות על ממש שאלות מאוד ממוקדות כאלה. איך עושים 1, 2, 3 בפוטושופ? איך עושים חידוד? איך עושים טשטוש? איך עושים, אני כבר לא זוכר אפילו, כל מיני אפקטים. דבר אחד שהנחה את הערוץ שלי מההתחלה, לא ללמד יסודות. או דברים שאני החשבתי כיסודות. נגיד, אני עד היום לא עשיתי מדריך פוטושופ למתחילים, כאילו, פעם ראשונה שהפעלתי את התוכנה, מה עושים, איפה דברים נמצאים, דברים כאלה. לא עשיתי ואני לא אעשה אף פעם. ולמה לא? מכמה סיבות. אחד, זה פחות מעניין אותי אישית לעשות דברים כאלה, למרות שאני כן מלמד דברים כאלה כשאני מעביר קורסים כמובן, או שיעורים או דברים כאלה. שתיים, מתוך מקום שלא יוכלו לבוא אליי בטענות שאני פוגע בפרנסה של אף אחד. אוקיי? אם מישהו, לא יודע מה, הוא מוכר קורס פוטושופ למתחילים, או אפילו אני מלמד פוטושופ למתחילים בשיעורים ובקורסים ופוטושופ לצלמים ודברים כאלה. אוקיי? אז שלא יהיה מצב שיבוא מישהו ויגיד, מה אני מוכר קורס ב, לא יודע מה, 3,000-4,000 שקל, ואתה בא מלמד את כל הדברים האלה בחינם ביוטיוב לכל מי שרוצה. נקודה מעניינת. לא חשבתי על הדבר, לא חשבתי על זה. אז גם כאילו מתוך איזשהו מקום של להגן על העוסקים במלאכה הזאת, ולא... אז זאת אומרת שכאילו אתה כבר, אמרת, סבא, אני מלמד אנשים איך לעשות מה שהם כבר, איך לשפר משהו שהם כבר יודעים לעשות. אם יש לך את היסודות, לפחות את הבסיס בפוטושופ, לא משנה, למדת בקורס, למדת מהאינטרנט לבד, או מישהו הראה לך, אתה יודע למצוא את דרכך כבר, אז כן, אתה יכול לבוא אליי וללמוד בצורה טובה ובצורה מקצועית איך עושים דברים יותר מתקדמים בתוכנה בדרך כלל, או דברים שצלמים צריכים לדעת לעשות בתוכנה. זה בעיקר נהיה המיקוד של הערוץ בשנים האחרונות. דברים שמעניינים צלמים, פחות, לא יודע מה, עיצוב גרפי ודברים כאלה. בסדר, אני לא אלמד את היסודות שאני לא אפגע לאף אחד בפרנסה, אבל אני אתן לכל מי שרוצה לחזק את הפאשן הזה, ומה שנקרא, להיות יותר חד בתחום של הפוטושופ, את הכלים ואת הדרך שאני עושה בה את זה, מי שרוצה שיענה. כן, אנחנו בעידן מדהים של האינטרנט שיש בו דמוקרטיזציה של הידע בעצם, אוקיי? אתה יכול... ללמוד בעצמך הרבה דברים, למשל. אתה יכול למצוא את המידע, אוקיי? אתה לא תלוי בכל מיני סוכנים, נקרא להם, של הידע, שתצטרך לזכור אותם או לשלם להם כדי ללמוד. אוקיי? והיה חבל לי שלא יהיה לנו את זה גם בעברית, לקהל של ישראלים. אוקיי? אני לומד מלא מהאינטרנט, גם היום. אוקיי? אני בשום מקרה לא מפסיק ללמוד אף פעם. כאילו, יש דברים שעד עכשיו, אין לי חברים שלי שהם חזקים במחשבים, החלטנו שרוצים להתחיל לקרוא קריפטו. שלח הודעה, מי יודע איך, שלחו לו סרטון של 20 דקות, תוך 20 דקות אני והוא חורטים קריפטו. בדיוק, תבין שזה דבר מדהים, שאתה יכול עכשיו כאילו להיכנס לאינטרנט ולהתחיל ללמוד דברים שהם יכולים להתפתח גם לרמה של להיות המקצוע שלך, כמו כותב קוד או בודק תוכנה, אין ספור דוגמאות, גם ללכת וללמוד לבשל, למשל. ובשל הזה שימושי גם. אני לא חושב שחסרים צריכים בישול באנגלית, אבל אני לא בטוח שיש לנו באמת ערוץ בישול בעברית טוב. יש. יש? זה בטוח יש. אני לא ראיתי אף אחד. אני לא חיפשתי, אבל בטוח שיש. אני דווקא הייתי אצל בשלנית מאוד מאוד מובילה לאחרונה, ואמרתי, למה אני לך ערוץ יוטיוב? כל מה ששמעתי זה, לא, אני עושה באינסטגרם את הבישולים שלי. כי אנשים, מרגיש לי שהרבה אנשים בארץ מסתמכים על הפייסבוק יותר מאשר על יוטיוב,
למרות שבתכלס, הרבה יותר משתלם לך להתעסק. זה תלוי גם מה אתה עושה. אם הפעילות שלך בסושיאל מדיה היא שיווק עצמי, אינסטגרם הוא מאוד מתאים לזה, אוקיי? אבל אם היא מלמדת, אם היא מתעסקת בללמד, אז יוטיוב זה באמת מקום הרבה יותר טוב לזה. העניין הוא שיש הרבה אנשים שהם מפחדים, הם מרגישים שהם צריכים לשמור על הידע שלהם, לשמור כאילו את הסודות שלהם. הם לא רוצים ללמד אותך סודות מקצוע, הם רוצים שתצטרך לבוא אליהם. כן, הם כאילו יש אנשים לפעמים שמפחדים, לא יודע מה, ללמד איך הם עורכים, או שמישהו יראה איך הם עורכים את התמונות שלהם. כאילו שאם אתה ראית איך אופק עורך את כל התמונות שלו, אז אתה תוכל לצאת ולצלם תמונות כמו אופק. אוקיי? ולקחת לו את העבודה. עזוב, אני אגיד לך... זה לא נכון, זה פחד שהוא נטוע במקום שהוא לא נכון. אני אומר את זה כאילו, בתור מישהו שעוזר עכשיו לכאלה שרוצים לפתוח עמדת שידור ביתית. ואני הייתי במעין סוג של רדיו, הייתי בכל מיני מקומות כאלה ואחרים, אני ראיתי שם את המשחק. זה לא משחק שיש מה לשמור בו את הסודות בו. לא משנה, עכשיו אני אספר לכם, תקשיבו, אני יודע סוד איך להרוויח מיליון שקל בשלושה חודשים. כמעט אף אחד יהיה מוכן לעשות מה שכרוך בסוד הזה, כי זה המון עבודה. אפילו בדיוק, יש את העניין של כשאתה באמת מלמד, באמת נותן ערך. לא סתם עושה כאילו, נותן לי איזה חצי טיפ או משהו כזה שעושה כאילו ללמד מישהו ואז אומר להם בסוף, אם אתם רוצים ללמוד באמת אז תבואו לסדנה שלי או משהו כזה. כשאתה באמת מלמד, אז אתה ממצב את עצמך כמומחה. ואז האנשים שמחפשים את השירותים האלה, הם יבואו, הם יחפשו את המומחה הזה, ההוא שמלמד, ההוא שאני יודע שהוא מבין, שהוא הצליח לגרום לי להבין, ואני אזכור אותו לעשות את העבודה שלי או משהו כזה. עכשיו, אני יודע שהיום אתה נחשב בקהילה אצלך כמומחה לצילום. ואני בטוח שזה לא בא בן לילה. המון פעמים זה יכול להיות ייעוץ בנושא של פתרונות צילום בכל מיני מצבים, בין אם זה מישהו שהוא מחפש להיכנס לתחום ורוצה להתייעץ על מצלמה ראשונה, ובין אם זה עסק שיש לו איזשהו צורך טכנולוגי והם מחפשים פתרון והם רוצים להתייעץ איתי עליו או דברים כאלה, אני המון פעמים יכול למצוא את המענה. ובאיזשהו מקום, כל פעם שאני מצליח לפתור דבר כזה, אני גם לומד בעצמי ש... בונה, אני כנראה כן יודע על מה אני מדבר בכל זאת. אז איך בעצם להיות... לבוא ולהיכנס לנעליים המורה האינטרנטי לפוטושופ וצילום, אז קידם אותך בשלוש שנים האחרונות. אחד, כמו שאמרתי, זה ממצב אותי כמומחה, וזה כן מביא לי עבודה. אני כבר לא עובד בסטודיו הזה שעבדתי בו פעם, והעיסוק העיקרי שלי הוא בללמד צילום ועיבוד תמונה, בכל מיני מסגרות, בין אם זה שיעורים פרטיים, סדנאות שאני מעביר לפעמים, אונליין בקורסים שאני מוכר, ולאחרונה גם התחלתי ללמד ממש בבית ספר, במכללה. זה כמובן לא היה קורה אם לא היה לי ערוץ יוטיוב, שהוא מה שנקרא עם תעודות. אתה יכול להגיד בלב שלם, שלקחת את הערוץ יוטיוב הזה, לא משנה איזה, ונגיד אתה אישית שלך, לקחת תחום, התחלת מ-0 כמו כולם, מפשוט מחשב, והיום יש לך כמה מקורות פרנסה בזכות הערוץ הזה. כן, גם הערוץ עצמו הוא מקור הכנסה, הוא לא איזה, אתה יודע, הוא לא מכניס מיליונים, אבל הוא בעיקר מציג אותי אל העולם, אל קהל הלקוחות הפוטנציאלי שלי, אנשים שרוצים ללמוד צילום. אתה בא ואתה מעניק משהו לקהילה שאנחנו חיים בה, ובדרך כזו או אחרת זה יחזור אליך בחזרה. ואני חושב שהעובדה שאתה עכשיו, יש לך גם את המכללה, גם את הקורסים וגם את היוטיוב עצמו, וכולם יכולים לתת לך עוד מקור פרנסה, זה עוד קצת שקט שיש לך יותר מקור הכנסה אחד להסתמך עליו. למרות שכל אחד דורש ממך עבודה. וכן, זה עדיין לא מעט עבודה. עובדים קשה ולא... אתה רואה, חיים בצניעות יחסית. אבל אתה מתעסק כל יום במשהו שמעניין אותך, זה דבר ראשון. במשהו שאתה אוהב לעשות ויודע לעשות. זה נראה לי בפני עצמו פשוט מתנה. לעסוק בעבודה שאתה אוהב. כמעט כל יום שקמתי לעשות עבודה בהפקה, אפילו אם הייתה בהתנדבות לפעמים, קמתי עם חיוך. וזה משהו שאני מקווה שאני... לא היחיד שזוכה לעשות אותו. מה הציוד יוטיוב שהשקעת בו כסף שאתה הכי מתחרט עליו, וזה שאתה הכי מבסוט ממנו, אחד כנגד השני? שאני מתחרט?
ההשקעה שאתה אמרת, וואלה, יכולתי להסתדר בלי זה, וההשקעה שאמרת, וואלה, איך לא קניתי את זה מוקדם יותר? אני חושב שזה יהיה מיקרופונים. אני התחלתי את הערוץ, הייתי מקליט למין מיקרופון כזה של המחשב, אתה מכיר את הארוכים האלה? מיקרופון סקייפ כזה? ממש, משהו כזה שקונים באיזה 20 שקל. כן, אני זוכר. וממש, משהו כמו השנה הראשונה עבדתי עם מיקרופון כזה. כשהחלטתי שבו אני צריך להתחיל לעלות רמה בערוץ, אחרי שנה, כשאתה עושה את זה, וזה תפס שנה, עדיין היה שם ערך. זה עניין שערך גובר על הכל, כן, אבל בסוף יש גם עניין של מה הרמה, של איך דברים נראים, איך דברים נשמעים. כן, בסוף נשמע ולראות טוב. התחלתי לאט לאט יותר לשים על זה דגש, אז כן, אחד הדברים הראשונים שקניתי היה מיקרופון נורמלי, שאני משתמש בהם עד היום, וכיום יש לי איזה 3-4 מיקרופונים כבר. איזה מיקרופונים יש לך היום? יש לי בויה. כזה קצת כמו מה שיש עליי פה עכשיו. מיקרופון דש. כן, שזה המיקרופון כאילו ערך תועלת הכי טוב שאתה יכול לקנות. מיקרופון מאוד טוב לדברים כאלה. קודם כל, אתם רוצים לעשות תוכן? סאונד, סאונד, סאונד. תשקיעו בסאונד טוב. כן, אז כאילו לא לדאוג לזה, אלא להתחיל, אוקיי, להיכנס לזה. כי צריך להיות בתוך זה, ומשם להתחיל להשתפר. אופק, אני חייב לך. תודה שלקחת את הכפפה והתחלת ליצור מדריכי פוטושופ. אני אומר, זה אותו מישהו שלא אפילו מתעסק עם פוטושופ. שעוד הרבה חבר'ה שמעשים לנו בית, והרבה חבר'ה כמוך, ייקחו את הפופה והתחילו ללמד, ושיהיה לנו אחלה של תוכן בעברית, כי בסופו של דבר, אנחנו לומדים מהאינטרנט, יותר מאשר שאנחנו לומדים מכל בית ספר. אז בואו נדאג שנוכל ללמוד אחד מהשני, ולא רק לצחוק אחד על השני. נפגש פעם הבאה. נעשה בהצלחה. תודה רבה. ועד אז חבר'ה, תמשיכו לחייך. ביי.